אנחנו נדבר היום על שני פלאגינים בשביל שני דאטאבייסים, ויש גם סאבטקסט, בעצם רעיון מאחור, העניין של לשלב אופן סורס ביחד עם software שהוא לא אופן סורס, פרופרייטרי. אני אסביר תוך כדי למה עשיתי line through על האימייל אדרס במקאפי, ויש שם את האימייל שלי בבית. בבקשה באנגלית, הוא לא עושה עברית יותר מדי טוב. אז בואו נתחיל. מה אנחנו נדבר עליו? אני גם מניח שאני אסיים לפני שעה, אז זה לא יהיה שעה מלאה. נדבר קצת מי אני, מה אני עושה, קצת על עצמי. נדבר על McAfee Database Security, שאני עובד שם היום במקאפי, מה אנחנו עושים, למה זה חשוב, ואיך אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. נדבר על ההזדמנות, הבעיה וההזדמנות שיש בעוד דאטאבייסים שהם אופן סורס, והפתרון לבעיה זה פלאגינס. נדבר קצת על ה-MySQL פלאגין שעשינו, גם על ה-Postgres פלאגין, שזה מה שמעניין הקהל פה, ותוך כדי נדבר על ההבדלים בין שני הדאטאבייסים והאתגרים שהיה לנו בפיתוח פלאגין בשביל Postgres. ואחר כך נדבר קצת על התוצאות, גם ל-MySQL, גם ל-Postgres, ולקח, כן? לקחים לקחת הביתה. ואם יהיה זמן, יהיה גם שאלות ותשובות. אוקיי, קצת עליי, אני מהנדס תוכנה, מפתח תוכנה, תואר שני עם המון שנים ניסיון, יותר מ-35, אני באמת יותר זקן מאיך שנראה, אני נראה. אני פה בארץ מאז 97, עליתי מארצות הברית. היום אני עובד במקאפי מאז 2015. מקאפי התחיל כחברה, נתקנה על ידי אינטל, ועכשיו הפכה להיות חברה עצמאית עוד פעם. ולפני כן עבדתי באינטל, אינטל הגדול בירושלים. אז עברתי מאינטל למקאפי, זה בעצם היה בתוך התקופה שמקאפי היה חלק מתוך אינטל, אחר כך הוציאו אותנו החוצה. קצת עוד, יש לי עוד שם, כמו סופרמן, יש לי שני הזדהות. בזהות השני, ארנולד רובינס, אני עובד, אני בעצם וולונטיר, מתנדב. בשביל ה-Free Software Project, Free Software Foundation GNU Project, אני זה שתומך ב-GNU-Awk. אז בכל הלינוקסים שלכם, אם יש לכם GNU-Awk, זה התוכנה שלי. אני מתעסק בזה מאז 99, משהו כזה, המון שנים, שנים חולפות. אני גם או המחבר או מחבר ביחד עם אנשים אחרים בכמה וכמה שרים מאוריילי ופרנטיס הול, בכל התחום של היוניקס והלינוקס. אוקיי, יותר מעניין, מה זה McAfee Database Security? מי אנחנו? התחלנו כחברת סטארט-אפ בשם סנטריגו בכפר סבא, והסמל היה את הקיפוד. הם נתקנו על ידי McAfee ב-2010, קצת לפני זמן שאינטל קנה את McAfee. היום אנחנו חלק מה-New McAfee, Together is Power. לא כתוב פה, אבל החליטו בינואר שזהו, סוגרים את המשרד שלנו, אז לכן אני שם עד סוף מרץ, ואני בעצם מחפש עבודה כרגע. אבל המוצר אמור להמשיך לחיות. הם מעבירים את המוצר לחוץ לארץ, המוצר והפלאגינים שאני מדבר עליהם אמורים להמשיך לחיות. מה אנחנו עושים? אוקיי, מה זה? סטארטרק, כן? זה, איך קוראים לחללית? Enterprise, this is the bridge, אוקיי? So, ראיתם, מה חסר בברידג' של ה-Enterprise? מה אין פה? נו, תחשבו, אין חגורות, כן? One good photon torpedo, פוף, כולם על הרצפה. והכיסאות על הרצפה. למה לא חיברו את הכיסאות לרצפה? אני גם לא יודע. אוקיי? אז זהו, אין חגורות, אין משהו ששומר עליהם שהם נראה פום.
אוקיי? אז זה בעיה. אז Database Systems הם גם צריכים סיפץ, כן? ונדבר על זה. ו-Extra Credit, איזה פרק זה? come on, אין פה גיקים בכלל. זה נקרא Mirror. זה פרק שנקרא Mirror, הוא מעולה, אם יש לכם זמן להסתכל עליו. בואו נמשיך. למה זה חשוב? תחשבו, Database System זה ה-Crown Jewel, זה הדברים הכי חשובים, מה שנמצא בתוך הדאטאבייסים. אם אני בממשלה, העובדים של הממשלה, כל הנתונים על האזרחים, נתונים בשביל הצבא, בבנקים, accounts, credit cards, עובדים, בחברות, אותו דבר, לקוחות, מה שיש לי במאגר, orders, shipping, כל הדברים האלה יוצאים ונשארים, נמצאים בתוך הדאטאבייס שלי. מאוד מאוד חשוב. אז לכן אנחנו צריכים להגן עליו גם מכל מיני איומים שהם גם מבחוץ וגם מבפנים. כן? איום יכול לבוא גם מבפנים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו יכולים לעשות לוגינג של דברים שהם אולי קצת חשודים, על סמך יוזרים, על סמך הטבלאות שאני מגיש עליהם. אנחנו יכולים להטריח, לשלוח alert ב-real time, אם אנחנו רואים משהו שהוא חשוד. אנחנו גם יכולים למנוע, על ידי שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים למנוע unauthorized table drop, או שינויים שלא מאושרים. יכולים לעשות דרך שאנחנו עושים quarantine, ואנחנו גם יכולים ל-rogue session של database. זה מה שאנחנו עושים, זה database security. על איפה אנחנו עובדים? אנחנו תומכים באיזשהו, לא הכל פה, אנחנו תומכים באיזשהו 16 בערך דאטאבייסים, כולל open source, כולל Postgres ו-MySQL, על Windows, Linux, HP, Solaris, IBM, on-premise, גם ב-Cloud, גם ב-AWS, SQL, NoSQL, אנחנו גם תומכים ב-MongoDB, למרות שאין assemble פה, commercial databases, open source databases וכו'. Okay, אז יש לנו מגוון רחב של דברים שאנחנו תומכים בהם. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו כמה וכמה טכנולוגיות שנותנים לנו תמונה מלאה של מה שקורה. אחת זה דרך לעשות סקר של הזיכרון, אנחנו מתחברים לזיכרון המשותף של הדאטאבייס ומפענח מה קורה פה ומוצאים משם את השאילתות. אנחנו גם עושים network sniffing, אנחנו מאזינים לרשת ומשם מביא כל התקשורת בין הקליינט לבין הסרבר, והטכנולוגיה הזו הוא יכול לעבוד בכמה וכמה דאטאבייסים. יש לנו גם kernel module בלינוקס שעוזר לנו לתפוס תקשורת שקורה בפייפים או בסוקטים, ומשהו דומה בשביל MS SQL שנקרא in-process module. ויש לנו פלאגינים בשביל דאטאבייסים שהם open source, וזה בעיקר של ההרצאה היום. אז מה העניין? למה אנחנו מדברים על זה? ואנחנו רואים את זה הבוקר, כן? יש לקוחות, יש להם אורקל מאוד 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 כואב בארנק, אז הם רוצים לעשות משהו פחות כואב בארנק. הם רוצים לעבור ל-big dollar databases, משם ל-open source databases כמו MySQL, Postgres או Mongo. בשבילנו יש לנו לקוחות שהם משתמשים היום באורקל, Sybase, DB2 וכו'. הם רוצים להמשיך להשתמש במוצר שלנו גם בדאטאבייסים ה-open source'ים. אז לכן, וגם אם אנחנו תומכים בזה, זה מביא לנו לקוחות חדשות, שהן אולי יותר קטנות ויש להם רק את ה-databases ה-open source. יש לך שאלה או? אוקיי. אז לקוחות ישנים, לקוחות חדשים, שווה כסף, כן? אז איך נעשה את זה? הטכנולוגיות המסורתיות שלנו, memory scanning, network protocol, זה דורש הרבה עבודה פיתוח ותחזוקה, ושניהם פסיביים.
אין גמישות במה שאפשר לעשות עם שני הדברים האלה. אז אנחנו רוצים למנף את העובדה שמול עינינו יש לנו את הסורס של הדאטאבייס. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו רוצים לחשוב קצת, האם אנחנו רוצים לעשות את זה בכלל. כי במיוחד בחברות גדולות, כמו אינטל ומקאפי, אופן סורס זה מאוד מפחיד. ה-GPL הוא viral, אנחנו מבינים את זה, שברגע שזה תופס את הקוד שלי, אני צריך לשחרר אותו. אז לכן, אני לא רוצה שזה יקרה אם יש לי איזשהו משהו, secret sauce, איזושהי טכנולוגיה מיוחד ומיועד שלי, אני לא רוצה שהמתחרים שלי יכולים להשתמש בו גם. אז לכן, גם שהחברות האלה כן מתעסקים באופן סורס, יש הרבה חוקים ופרוצדורות איך לעשות את זה כדי שיהיה הפרדה בין הפרופרייטר לבין ה-GPL. אז במקרה שלנו, מה נעשה? אנחנו נשתמש בפלאגינים. ב-MySQL ו-Postgres יש לשניהם את האפשרות לעשות פלאגין. בעולם ה-Postgres זה נקרא extension, אבל זה אותו דבר, זה משהו שהדאטאבייס לוקח איזשהו shared object, איזשהו DLL, OSO, וטוען אותו, וזה מוסיף פונקציונליות לדאטאבייס. אז מה נותן לנו פלאגין? הוא נותן לנו את האפשרות לחבר לתוך הבטן של הדאטאבייס, כדי להוציא את הדברים שמעניינים אותנו, ואנחנו יכולים לאסוף כמה שאנחנו צריכים, ועם הזמן לאסוף יותר, לשנות דברים, זה נותן לנו גמישות. וזה בדרך כלל הרבה פחות עבודת פיתוח מכל המנגנונים האחרים שיש לנו. גם עוד דבר, שבגלל שיש לנו את ה-source code, לפעמים אנחנו יכולים לעשות משהו שהוא מעל ומעבר המנגנונים של הפלאגין הקיימים. אז זה מאפשר לנו, נדבר על זה קצת עוד. ובגלל שכל הטכנולוגיה הפרופרייטרית שלנו בתוכנה אחרת, באג'נט שלנו, ואנחנו רק כותבים פלאגין ששולח לנו מידע, יש לנו את האפשרות להגן על ה-intellectual property שלנו. איך זה נראה? Is that the right button? Yes, it is. Okay. יש לנו את הדאטאבייס, כן? הדאטאבייס מדבר עם הדאטה, כתוב פה MySQL כי זה תמונה ישן, אבל זה אותו דבר עם Postgres. יש לי פלאגין, הפלאגין מחובר לתוך הפרוסס של הדאטאבייס, יש לו גישה לכל הדברים בפנים. הוא כותב JSON, כותב דברים בצורת JSON, מחבר אלינו, McAfee Database Access Manager, במקרה שיש משהו חשוד, הוא שולח alert לקונסול שלנו. אוקיי? זה הפלואו. יש שאלות עד עכשיו? האם האקסטנשן דורש גרסה מיוחדת של פוסטגרס, או יכול לעבוד עם כל גרסה? יש בסוף רשימת איזו גרסות אנחנו תומכים בו. היום זה 9.3 נדמה לי, עד במעלה. 8 אי אפשר, כי חסר הרבה דברים בתוך פוסטגרס 8, הסתכלנו על זה אז. נדבר בעצם, ה-source code אתה רק מקמפל אותו מול אותו גרסה של פוסטגרס, זה אותו source code, יש קצת דפדפים, ואנחנו גם מפיצים בינאריים, נדבר על זה. אז בעצם, כן. יש עוד שאלות? אוקיי. אז איך עושים פלאגין? קודם כל צריך לעשות את המחקר, לקרוא את הדוקומנטציה של הדאטאבייס, להתחיל להיכנס לתוך הקוד, להסתכל בעוד פלאגינים שיש בדאטאבייס, כדי להבין, אוקיי, איך אני כותב פלאגין שמחבר לדאטאבייס. ואחרי שהבנתי, אני מתחיל לכתוב את הקוד, את ה-build scripts, את הטסט, את ה-documentation של הפלאגין שלי. כן, כל דבר שצריך לעשות כדי שיהיה לי משהו standalone ומוצר. ואני משחרר אותו מתחת לרישיון הנכון. וזה פה איפה שנכנס לעניין של ה-GPL, שזה יכול להיות קצת מפחיד, אוקיי? אז איך אני
מונע לעשות שחריר של intellectual property שאני לא רוצה לשחרר, כן? איך אני מונע את זה, אבל עדיין עושה מה שאני צריך בשביל לקוחות, בשביל ה-databases הזה, אז זה להיות גנרית במה שהפלאגין עושה. בעצם הוא עובד לא רק עם המוצר שלי, הוא יכול לעבוד stand-alone, והוא פשוט כותב לקובץ. אוקיי? הוא עושה לוגינג לקובץ, ה-JSON יוצא לאיזשהו קובץ, ואחר כך אפשר לטעון אותו בתוך Elasticsearch או כל מנגנון search אחר, ולעשות עם הנתונים מה שבא לך. וזה באמת קורה, יש לנו הרבה משתמשים ב-MySQL בעולם הרחב, משתמשים בפלאגין לבד. זה כותב לקובץ, והם בעולם מרוצה עם זה. וזה גם עובד ביחד עם המוצר שלנו, אוקיי? איך אני מפרסם פלאגין? מפבלש, מילה בעברית תנ"כית כזה, מפבלש. אז אנחנו פשוט מעלים את הקוד ל-GitHub, ויש שם wiki, change log וכולי, כל הדברים שיש ב-GitHub. ואנחנו מפרסמים בינארים במקום שנקרא bintray.com. וזה נקודה שבעצם מאוד חשוב, כי הרבה יוזרים לא רוצים להוריד את הסורס ולקמפל בעצמם. אני כזה איש תוכנה מאוד רגיל, תביא tar file, configure, make install, זה היום שלי, אני עושה את זה אפילו שאני יושן. אבל יוצא, איזו הפתעה, שרוב האנשים לא כמוני, והם לא רוצים לקמפל, אפילו שאפשר. אז זה שאנחנו נותנים בינארים בחינם, בקלות, זה מאוד lowers the bar, מאוד מקל כדי שאנשים יכולים להתחיל להשתמש בפלאגין שלנו. וסטארט-אפ באז, כן, בלוגים וכולי, את זה אנחנו עדיין לומדים איך לעשות, עוד לא למדנו יותר מדי טוב, אבל זה חלק מעניין גם, שאנשים ידעו שיש דבר כזה, פלאגין שעושה auditing ולוגינג טוב בשביל MySQL, בשביל Postgres. אז אתם מוזמנים להסתכל, github.com McAfee, תראו שם גם את שני הפלאגינים שלנו, גם עוד פרויקטים open source של McAfee בכלל, ואת הבינארים אפשר להוריד מבintray.com McAfee בשמחה, אוקיי? אוקיי. מה היו האתגרים? כן, Postgres זה לא MySQL. בעצם ה-MySQL פלאגין היה קיים הרבה שנים, והוא די בשל וידוע בשוק. ורצינו, אוקיי, we'll write another one. אז לא היה copy-paste. מה היו העניינים שנתקלנו בהם? מה היה ההבדל? אז קודם כל, יש הבדלים מאוד בסיסיים בין שני ה-database systems. MySQL כתוב ב-C++, Postgres כתוב ב-C. ה-C הוא בסדר, הוא יחסית טוב, אבל זה עדיין C ולא C++. MySQL הוא multi-threaded, זה בעצם process אחד עם המון threadים. Postgres הוא multi-process. כל פעם שאתה מחבר ל-Postgres עם הקליינט, הוא עושה fork ויש process בנפרד שמטפל בך, בניגוד ל-MySQL שיש רק thread שמטפל בך. ב-MySQL אפשר לשנות את ה-configuration variables, את המשתנה קונפיגורציה, ב-runtime, בזמן אמת, תוך כדי. Postgres הכל רק בזמן config. אז אם אתה רוצה לשנות משהו, אתה צריך לשנות את הקובץ קונפיגורציה, ואז לעשות restart ל-database. אז זה גרם לשינויים בתוך הקוד של המוצר שלנו, כי אנחנו היה בחלק מהקוד, assumption, שכחתי, עברית בורח לי, הנחנו שאפשר לעשות דברים ב-runtime ולא היה אפשר. ומשהו גם, ב-MySQL, הפלאגין architecture הוא די בשל. יש הרבה דברים שאפשר לעשות בתוך MySQL עם המנגנונים של הפלאגין. ב-Postgres הוא הרבה יותר פשוט והרבה יותר ad hoc. אוקיי? הוא לא מפותח, לא בשל כמו ב-MySQL. אז זה היה לנו אתגר לפתח את הפלאגין. יש הרבה חוקים בתוך Postgres, אבל חלק גדול מהם לא מדוקמנטים.
אז יש חלק שכן, אבל יש חלק שאתה מגלה שהם קיימים רק כשמסתכלים בתוך ה-source code. אז במזל, open source database, היה לנו את ה-source code, היה אפשר להסתכל, להבין ולדעת מה להמשיך לעשות. מה עשינו? לקחנו את MySQL פלאגין, בעצם לכל פלאגין יש שני חלקים. יש את החלק השני, פשוט איך שאני חושב על זה, החלק העליון שמחבר לדייטאבייס, והחלק התחתון שכותב את ה-JSON. והם מדברים אחד לשני. החלק העליון מוציא נתונים, שולח לחלק התחתון שמפורמט את הנתונים כ-JSON ושולח. אוקיי? אז לקחנו את החלק התחתון של MySQL, שידע לעשות JSON, וחיברנו אותו ל-pgAudit פלאגין שמבין ב-Postgres internals. pgAudit זה פלאגין שהוא קיים בשוק. שאני אעבור לאנגלית? Should I switch to English? Is that okay? Seder? Okay. So y'all are kind of in the middle, but I'm talking about what do we do to create a Postgres plugin. So we had an existing plugin for MySQL which logged things in JSON. So we took the bottom half of the MySQL plugin, which was the JSON part, and we hooked it into the pgAudit plugin, which understood all the Postgres internals. pgAudit exists. It was written also by the Postgres team. It logs in text form. It just logs text lines. We wanted JSON. So we started with the pgAudit plugin because it was a great place to start. And then we hooked in the bottom half, which did the JSON. So this is sort of like mixing peanut butter and chocolate, which when you first look at it, you kind of wonder, does that taste good? But it really does, you know, so it worked. What else did we have to do? We had to dig deep into the Postgres internals, and we had to add a lot of code to get all the stuff that we wanted. Postgres, the pgAudit plugin, logged certain things. We needed to log a whole lot more. So I was the one doing it, I often had 8 or more editor windows open on the source code while doing this. And of course, being a real programmer, there's only one real editor that one would want to have open while you're working on source code, right? Okay, I got somebody agreed with me. Very good. So what are our results? And I'm way out of time, so I guess that's good. What are our results? So in the MySQL plugin, lots and lots of goodness. It's been available since 2011. Open source, it's GPL because MySQL is GPL. The source is on GitHub. The binaries are on BinTray, as I mentioned. And it's generic. It can log JSON to a file. So we have a lot of active users. If you look at the MySQL plugin, you'll see a lot of issues, questions, a lot of active users on that product. And it's also in use by our paying customers. We have a lot of paying customers using MySQL together with our plugin in order to hook into our product. It supports MySQL, MariaDB, and Percona out of the box. There are other forks that are supported, but that requires more work from the end user. And we have a pretty active user community. As I mentioned, we have issues that are opened. We try to close them fairly regularly. This is, and just sort of as a side point, in MySQL is one of those places where we take advantage of the source and we do things outside the plugin mechanism because there we have to do some hot patching. We put in trampoline code in some of the internal routines in MySQL to go through our code first in order to extract some of the information that we need. We also have a whole fancy offset mechanism so that, because the MySQL guys, they like to change their structs in between minor releases. We just want to compile the code once, so we have a mechanism for figuring out where in these structures all the fields are for each field that interests us. So the MySQL plugin is actually in some ways, a more complicated piece of code. Postgres, which is really what interests everybody here, lots of goodness also. The plugin's been available since 2016. As I said, we started with the earlier pgAudit plugin because it understood the Postgres internals, and that was a lot easier than starting from scratch. It's also open source licensed. It's GPL because we took bits and pieces of the
MySQL plugin, which is GPL, so we just made the whole thing GPL. The pgAudit plugin is a BSD license. If somebody wants a pure BSD version of our plugin, talk to us. You know, if the license is too scary for you, then talk to us about it. I think there'd be some flexibility. Again, the sources are in GitHub and binaries are in Bintray. It's also generic, logs to JSON to a file. And we're starting to see some interest from the community and from paying customers. Not as much as we had hoped. We put a fair amount of investment into the plugin and into supporting Postgres in our product. It's fully supported, but we haven't seen the big rush to use our product with Postgres databases. We have a few customers that also have Oracle that are starting to use Postgres, but it didn't take off the way we expected. I don't really know why that is. I don't have any theories. So, I mean, we can speculate, but I really don't know. So in answer to what do we support, initially we supported 9.2 through 9.5. We dropped support recently for 9.2 because it was end of life, and we've added 9.6 and also 10.0. And relatively recently, we also added support for Enterprise DB Postgres, 9.4, 9.5, and 9.6. Okay. Any questions on anything so far? You feel free to ask in Hebrew. Okay. So let's tachlis, right? Brass tacks. Is our plugin really a whole lot better than what's out there already? I mean, the pgAudit plugin's out there. Why do I, as a user who wants to do logging, want to use the McAfee plugin, right? So this chart provides a comparison. And in a lot of ways, yeah, I think we are better, right? So we're both, you know, open source, maintained, write to file, write to socket. pgAudit does not do. The different versions, pgAudit only has 9.5, 9.6. We've got a lot more. Valid testing, mostly the community, plus our validation. We have a validation team that tests our plugin against our product. And logs accessed objects. This is a big thing. An accessed object, when you say select users from, I don't know, students, whatever, or whatever you do a select, the table that you're accessing and the fields that you're accessing, those are your accessed object. You say drop table, that's your table. All the things that you want to do, you create a view. All the things, or you do a select, or better example, you do a select through a view, what you're really doing is pulling from underlying tables. So it's the underlying tables that are your accessed object, even though you said select from a view. So we want to know the real things that you're accessing as part of what we do to protect your database. So we provide logging of accessed objects for everything. Just about any possible statement in Postgres that can have an accessed object, we provide logging of that accessed object, whereas the pgAudit plugin only does it for some statements. Whoops, whoa, not what I wanted to do. Password masking, right? Then both of them do that. The logging format is JSON, which is more flexible in a lot of ways. And then a number of other interesting features. The remote IP of an incoming connection, failed logins, queries that don't access tables, invalid, syntactically invalid statements, a white list of commands to ignore. We give you all these things. pgAudit does not, or at least the original one did not. Okay? So we put a lot of work into this plugin. It is a richer plugin than pgAudit, and even if all you're doing is logging to a file, it may be worth your while to investigate using it. Any questions? Yes? Okay. לא, זה חלק מהמוצר שלנו. It's part of our, the question was, there's a GUI that where you log alerts, and is that part of the plugin? No. Our product is, the plugin is a very small piece of the puzzle, right? We have a large product, which 400,000 lines of C++. We have a GUI that works with it, and then
we have the database. So what we want to do is have the database send stuff to our product. That's what the plugin does. Okay? Any other questions? All right. So some takeaway lessons. If you are doing proprietary software, bridging open source and proprietary is possible, and the customers love it. The customers, they just want to get their stuff done. It's great that things are open source, but their customers are not open source, or generally, I think, not open source idealist evangelists. If they're moving to an open source database because it's a lot lower cost, they're happy to have it bridged to the proprietary database security product. Creating a community around the plugin is not only possible, but beneficial, because what happens is people use it, and they submit bug reports, or they submit ideas, and a lot, particularly in the world of MySQL, which is the one that's been around longer, we get a lot of bug reports. You know, it doesn't work in this environment that we haven't tested, you know, replication or commercial or whatever. So having the community out there, as with any open source product that's active and people using your code, is beneficial because you get feedback about what you're doing. All right, this just says what I just said. Even a small community can fuel considerable innovation. A lot of the bugs were found out in the wild. There's a few forks even of the MySQL plugin. As I mentioned earlier, publishing pre-compiled binaries really lowers the bar for people to be able to use your product. And this is something that just kind of surprised me, but it makes a big difference, you know, because even if you put a patch on GitHub, or you've uploaded the newest thing, people don't want to download code and compile it. They want that binary that they can just take and plop down and use. And of course, if you're going to run a community, you need to be attentive and responsive. That's how you encourage growth and interaction with you and your product. And so in the final bit, don't be afraid to open source. License something that can put the whole puzzle together and positively impact the total picture. And that's basically it. So any more questions? Yes? Any retention period for the JSON file? No. You just, it just keeps on growing. There's no log rotating. There's no anything like that. The default is not to log anything. You have to, even if the plugin is loaded into the database, you have to told it start to log in the configuration file, because otherwise it's going to, you know, expand, you know, blow up your disk. Okay. Any other questions? Okay. That's it.